השבוע היה סרטון שכל האוילום דיבר עליו. לא כדאי ללכת, חבר'ה. קידוש השם! בואו תראו איזה שעול כך הציבור החרדי נפל. את כל החבר'ה, חבר הכנסת החרדים, לא שירתו צבא וכו'. אתם יודעים, אנחנו מאמינים בלי מאמינים שיש מסרים מהשמיים לכל אחד מאיתנו שמקבל. ואנחנו קיבלנו גם מסר מהשמיים. מה המסר שלנו? הם רוצים להתבדל, הם לא רוצים גירוס, לא רוצים זה. יש סיפור ידוע, אני קצר, סיפור ידוע מהרבים. שמאלנית אחת עם בגדים פחות מכזית. פנתה אליו. דוס. עולה לאוטובוס. אומר לה, מה הבעיה, אתה לא עושה צבא? עד האוטובוס. ואז הוא יצא עליה על 250. אמר לה, ומי אמר לך שאני לא עושה צבא? בגלל שיש לי כיפה, תתביישי לך. הם חוירת, הוא לא אמר לזה. זה ימני. תתביישי לך, יעקומה. פחוש בן שלולית. עשיתי צבא יותר ממך. הייתי סרן במילואים. אני רוצה לעשות הפרדה. הוא בחור מתוק. הוא הגיב לה, במצב שלו, הוא הגיב לה יפה מאוד. במצב שלו, איפה שהוא אוחז, שהוא עשה צבא. הוא מתוק, ואני גם אחרי זה שמעתי, אני הייתי באיזה מקום עכשיו. ואח של אותו בחור מתוק, היה שם, אמר לי, הרב, שמע, הוא לא עשה צבא מלכתחילה. פשוט חטפו אותו מהכולל, הוא לא הסתדר שם הזה, חטפו אותו, בסוף, מסכן, נפל לצבא. חסיד. הלך הצבא, מסכן. אז הוא ענה לה, במש, בדרגה שלו, מסכן, שהוא נפל לצבא. רבותיי, אז הוא ענה לה בדרגה שלו. סרן במילואים, אתה בפיפ. רבותיי, זה אולי מתאים להם, שם לדבר איתה. אבל אנחנו דיברנו כבר על זה, שאנחנו בכלל לא מתייחסים. תגיד לי! למה אתה לא עושה צבא? מה עונים? קפוץ איזה ישן, שיש משהו חדש, עדכני, של תשפג. למה אתה לא עושה צבא? למה אתה לא בישיבה? אני לא דתי. למה אתה לא דתי? תראה, כי אני לא כזה מאמין. למה אתה לא מאמין? למה? הוא בורח, אחי, משאיר את הקרוקס לבד, בלי שום קשר לשיפר. אזרחי ישראל, אנחנו לא נתגייס. ואני הקטן מסתובב בחוצות העיר, כך מסתובב. אני לא מאמין, אני שומע חרדים, ולצערי הרב גם בחורי ישיבות ואברכים, קידוש השם! זה קידוש השם? מה קידוש השם? שבן אדם היה בצבא ואומר להם לחילונים שהיה בצבא, זה קידוש השם? שכחתם שלהתגייס לצבא זה ירק ואני אעבור, יש כאלה שכחו את זה. הוא היה אנוס, חטפו אותו. שכחתם שלהתגייס לצבא זה ירק ואני אעבור, ושהחזון איש פסק שמותר לחלל שבת, להוציא בחורה משירות לאומי אפילו, אנשים שכחו את זה. איפה גדולי ישראל נתנו את הדם, תקראו היסטוריה, אני צריך ללמד אתכם? את הדם שלהם, כל מקק יודע איזה נזקים יש בצבא רחמנא ליצלן. אנחנו לא קיצוניים, אנחנו מתפעלים על כולם ואוהבים את כולם, אנחנו לא מכחישים שום דבר. אבל בחור ישיבה צריך ללכת לצבא? אפילו בן גוריון הבין שהוא הולך לצבא. גם זה עם הטרמינל 1, טרמינל 3. שתי טרמינלים בראש על הגמד הזה. לא סתם נדבג על שמו. הוא אחראי על מגדל הפיקוח בצד ימין, צד שני זה הדיוטי פרי. אומר לדברים שם. אני רוצה להגיד לכם, זה מצחיק וזה מבייש אותי, מבייש אותנו, מבייש אתכם! להתלהב! אנחנו מתלהבים מבן תורה, מאדם שיודע ש"ס,
מהאדם שיודע שהוא חונורוך, יודע ראשונים ואחרונים, מסך הבורס, אחד שלומד מוסר, מאחד שיש לו השגות בתפילה, מזה אדם שיושב בישיבה מתלהבים ממנו, זה צריכים להתלהב, זה. אשתו של רבי אלופיאן, היו לה 10 ילדים, כולם עריות, לא למה לכל הבית, השכנה אמרה לשליחי אחד מהם לעבוד, אמרה אני לא צריכה אותם בעולם הזה, בעולם הבא אני צריכה אותם, בעולם הזה עובר, מסתדרים, הכל בסדר, בעולם הזה אני לא צריכה אותם. בואי סתם, מה קרה לנו? אבל אני שומע, הייתי השבוע באיזה סיום מסכת עם אברכים, שבשמע, הוא עושה חידוש השם, שמע, הוא היה רב סרן במילואים, אתה יודע, זה דוסית להבין, כן, אחי, היה לו רובה. את החונדול הזה, ראה חבורת תרי"ג, חושב שהוא עכשיו, אתה יודע, שאיזה שב"כ, הוא לא ראה חבורת תרי"ג. הקלפים של רבן, אני כל אחרי שאתה יודע, איבדנו את הגאוות יחידה, איבדנו את זה, רבויסה, איבדנו, ואנחנו לא איבדנו, כי אנחנו נשארנו פה השפויים, חבר'ה. מי שמחזיק מכשיר כשר, עדיין מבין מה אני מדבר. מי שמחזיק סמארטפון, הוא יכול ליצור קידוש השם. ראית את הסרטון? כדאי, בוא תראה, בוא תראה. עזוב את זאת שלפני. עזוב, עכשיו שאלתי, רואים שם גם מישהי? כן, אבל רוב הסרטון עליו. איך התירו לראות? רוב השפעה, זה עיקר ותפל. משנה בממדלת, כל איקשי עיקר בבוא תפלה. הבוא ישראל, עובדים עלינו בעיניים. מי יתיר לך סמארטפון בכלל? אז בוא תראה סרטון, קידוש השם! סרטון קידוש השם. אתה קצת, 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 טיפה את ההגדרות. טיפה להשחיז את ההגדרות, טיפה. כנראה שלנו יש בעיה. למה, חיים, מה אנשים אומרים? שיקפצו אנשים באוויר, מה אומרים? אתם יודעים, היה זה אחד, השיר גדול, בנה בית. בנה בית! שמעתי את זה מרבי אברהם מלאך מחוץ לארץ. יש לו שיחה כל שבוע, מופיע בכל העלונים. בשיחה יפהפייה. הוא אמר, שאתה יודע, אנשים כל מה חושבים. דעת קהל, דעת קהל. אז היה אחד השיר גדול, בנה בית של הסמכות. משהו עשה וילה גדולה, והמדרגות, הוא לא עשה מדרגות כאלה עם דירוגים, אלא זה עיגול כזה. עבר שם אחד השכנים, הוא מתקשר, הוא תגיד לי, מי כאן בעל הבית? הביא לו טלפון. אמר שלום, אני השכן פה, אני כל המושא כאן הליכה. המדרגות שעשית לא מוצא חן בעיניי. אסקיוז מי? חזור שנית? אמר לו, כן! אמר, תגיד לי, מי אתה בכלל? אמר, מה, אני כל יום עושה כאן הליכה. אמר, מה קשור אליך? אמר, צדיק. תקשיב טוב, תקשיב טוב, חבור. אתה עשיר, אתה כל יום בעבודה. אתה בא הביתה, בלילה, לא רואה את המדרגות בכלל. כשאתה בבית, אתה כל העסקים שלך. אז למי עשית מדרגות כאלה יפות? לי! להוציא לי את העיניים. אני אומר לך, לא אוהב את זה, אחי. אני אוהב את הדירוג. כמה זה נכון? כל עושה, רבותיי וכל זה, כל זה, כן, כן, חולצה חדשה, טומי. עכשיו יש משהו אחר, עם ונץ, עם ונץ, משהו עם חולצה חדשה, קווינס ונץ, משהו קודם שאמר לי היום. קווינס ונץ. אז אמרתי, שמע, אני קרוב משפחה שלי, אמרתי, שמע, אני מכיר בתת של בית שמעיה, אז דיברתי בתת של בית שמעיה, ואם דברים ברמה, התקשרתי, הוא אומר לי, כן, הרב, אז זה בלי סמל. אני אומר לו, בחור שמעיה, שמע, משהו בלי סמל. הוא אומר, אני יודע שיש כאלה שיודעים פה איך קוראים לחוצה ומפחדים להגיד. שלא להתלבש עליהם, איך אתה יודע, אני אשם בזה. רבותיי, ממה אתה מתלהב? מסיגריות ככה? תגיד את זה. משחק אותה כאילו איזה אבריאק, והוא כזה שכיף כזה, אתה עושה לו אפצ'י, הוא תובע. ממה אתה מתלהב? ממי אתה מתלהב? איי, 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 רבי ישראל, אני מסיים את דבריי, תקשיבו, תקשיבו טוב. היה פעם איזה אחד, הערבים, יש להם שייח. היה איזה כפר של ערבים, היה להם שייח, אמרו לו, וואללה, שייח. מה יהיה המזג האוויר בחורף הקרוב? אמר להם, וואללה, שימו מטריות. יהיה קר מאוד, יהיה מאוד מאוד. יהיה מאוד, לא דוד, דוד, לא עכשיו דוד, שב, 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 לא עכשיו. אין לי זמן, אין לי זמן, דוד, אין לי זמן לשמה שלי. אין בעיה, כבר אני מסיים, כבר אני מסיים, תגיד לי. תעצרו אותו חבר'ה, תעצרו אותו חבר'ה, תעצרו אותו אבל מאוחר לי דוד, מאוחר לי, נשאר לי 3 דקות. אני אוהב את זה גם את החוזקה.
תגיד מה באמת, מקפה שחור אפשר למות בזה? מקפה שחור אפשר למות? מקפה שחור. אי אפשר למות בקפה שלו. יש לו נפל של קפה. הפוך, אומרים שזה טוב, זה טוב ללב, זה בסדר גמור. אני חושב שזה מקציב את החיים. זה מה זה? זה מקציב את החיים. לא, זה לא מקציב את החיים, זה מעריך. רק עניתי בלאומית, אמרו לי שזה מקציב את החיים. תגיד ללאומית שזה מקציב את החיים. אין אמרו לי את זה שזה מקציב את החיים. אתה באת לשאול אותי ואתה שואל את הלאומית. קופת חולים מדבר את תרצה, מה אני יכולה לעזור? כן. מייבש את הקיבה. אני יודע שזה לא מייבש את הקיבה בדרך כלל. בדרך כלל מי שלא מצליח אחרי זה, אז הוא יושב את הקפה שחור, ואז הוא מייבש הרבה אנשים אחרים שלא מצליחים לנשום. תראו איך אתה מתקדם, נראה את אותה חדה, חבל, הבן אדם אומר, ראית, הוא כבש את הדם, הגיע בסוף לרמקול. איזה עצמים, איזה עצמים, זה עצם הרמקול. יש בזה עצמים, זה... תזהרו על ה... שלא היה... שלא היה... אני אומר, זה קפה זה המלאק. הקפה זה המלאק. לא, אל תגיד, אברך... אברך בלי קפה זה כמו בוכרי אוכל חלבי, זה לא יכול להיות. אין דברים כאלה. זה כמו התימני... אפילו גם עשית את מוצא. שם ישמור אותך, זה נגרם. לא רוצים אותך בשמיים, אין להם מה לעשות אתכם שם. אין להם מה לעשות אתכם, בקושי בארץ מסתדרים. לא בסדר. נהיה רגוע, עד 120 יש לך בו בשקט, כן? גם יותר יש מצב, כן? דוד שלנו, תנו לו כפיים חבר'ה, באמת הוא משתדל מאוד, להפריע. יפה מאוד. אני לא שואל את החשש על הקפה. לא, אין שום חשש. יש גם קפה לבן של התימנים, אתה מכיר את זה? זה גאווה. כן, כן. אתה תימני, דוד? אה, מחד שקפה, כן. אה, אתה תימני? אני לא ממש תימני שלם. לא תימני שלם, אה, בסדר. אבא נולד, ולא שם, אבא שנולד בתימן. תימן, ואימא? אמא שזה במצרים. מצרים, אה, מצרים, יפה. באקסנדריה. באקסנדריה, יפה, מצרים, יפה מאוד. תימני ומצרי ביחד, יפה מאוד. מצלמה, לא יכול לדבר, לא יכול לדבר, הכל, כן, קיצור. היה איזה פרסי ותימני, זה רק גויים, גויים, גויים. גויים. פרסי ותימני, שהיו בבית הכנסת, סליחה, פעם זה היה גויים. פרסי ותימני, שניהם מכרו קבב. אצל התימני, היה מפוצץ אנשים. אצל הפרסי, כלום. אצל הפרסי אף אחד לא הגיע. אז הפרסי שואל, סליחה, אדון זכריו, ז'ונום. אתה הכל בדרמה. בוא, סליחה, לא חס וחלילה, עין עלה או משהו, חס ושלום. באמת אתה לא? לא. מה סוד ההצלחה של כבודו נבלה? מה סוד הצלחה של כבודו נבלה בלי עין על החס ושלום תחנק? מה כבודו שם בו קובב? אה, קרה! אה, אה! אבל אני לחלי לבוא נגשים את דם הזגון. אני דם 95% בלולי לחם. וחמד יחוד בזל. אמר לפרסי, ג'ונה, אתה גם שם בשר. אני לא מסבב בדיחות על ידות, אבל איך אומרים, אתה הבאת לי את זה לפה, מכילה, כן. עוד פעם, למרות שאין שום קשר באמת, זה נטו, באמת נטו בדיחה. הלאה, נמשיך הלאה. הערבי, כן, הערבי אמרו לו, וואלה, אחמד, איך יהיה הורף? אמר, וואלה, שימו מטריות, שימו בעלים, יהיה, חבר.
שבועיים, ותעשו עצים, אוספים עצים, אין, הכל שמש. שמש עולה. בקיצור, אין חורף. בקיצור, הם הולכים, הם הולכים לאסוף עצים, וחותכים את העצים, עושים וואו, לא מצליחים לחתוך. אז עושים סיבובים, חותכים את העצים, יפה מאוד, ולא מצליחים, חותכים, עוד שבועיים, אמרו לו, תגיד לי, אמרו, וואלה, לא יודע מה קרה, החורף צריך להגיע, גר, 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 גר מאוד. אמרו לו, אבל לא הולך, אמר, אני אעשה בדיקה, שבוע אני חוזר, מה עשה החונדול הזה? ככה הוא יעשה. הלך שבוע עם החמור שלו, ומצא טלפון ציבורי, מתקשר, לתחזית. מחסני חשמל, תחזית, שלום, מה התחזית? אמרו לו, שמה, יהיה מאוד מאוד קר. אמרו, וואלה, אני גם ככה אמרתי, אבל באמת, אני שמעתי כזה דבר שיהיה גר. אבל יהיה מאוד מאוד גר, אבל לא גר, חם. תביא לי את המנהל, בבקשה. ודבר, כן, אדוני, אומר, וואלה, מה התחזית מזג האוויר? אמרו לו, יהיה גר. אומר, גר, מצוין, אבל לא יהיה חדל חם. הגיע עד מרצלציוס, כאילו, התותח שיושב שם. אמר לו, וואלה, מה יהיה? אמר לו, יהיה קר. אמר, וואלה, איך אתם יודעים, עדיין חם? אמר לו, אתה לבד? אמר לו, וואלה, אני לבד, מה קרה? אמר, שמע, אנחנו יש לנו תצפית לאיזה שבט של בדואים. יש להם שייך. שהוא בדרך. והשייך הזה אמר שיהיה קר. והוא אמר, וואלה, ימות השייך הזה. זהו. ככה זה היום הציבור, זה מסתכל מהם, אומרים, כן, זה עכשיו, בוא תפרנס משפחה בכבוד, גם תורה וגם פרנסה, איך גם תורה וגם פרנסה, בוא תסביר לי איך, בן אדם בן תורה שלומד כל היום, אדם שעובד כל היום, שיעור בערב, בסדר, אדם שהוא נמצא בכולל, ורוצה להוציא אותו, מה, איך יהיה גם? אבל בנקודה זה צודק, השכם... תודה לשמרה, יש לי גם אישור כאן. אתה צודק, אבל השכם איתי. אני ראיתי הרבה שכים איתי, כפה על עליי. הרבה מה? זה, נו, איך אומרים את זה? שיוכלו לעזל, איך אומרים את זה? יוכלו לעזל, כאילו, איך להגיד? השכים האלה, שיוכלו כפה עליי. יכול, כן. שיוכלו כפה עליי, אני ראיתי מה, אני ראיתי פה. ראית, הם מתים, כאילו? כן, ויש להם מרצדסים, כאילו, וכל החב... מרצדסים, ובתוך הרכב שם, אתם בלוויזיות, וכל השכים האלה. הבנתי, הבנתי. אוי, ווי, ווי, ווי. לא בסדר, הוא הביא לי פה, ג'ריקן הביא לי פה, זה לא עוזר, הוא זעק מביא אותו יותר. הלאה. הוריד לי את האור, באתי בעצבי עם זה עכשיו. הייתי באיזה משהו שעליתי על איזה גל. לא יודע שהוא חוק הפעלנו, הם מתים בשפה. הוא רואה את זה, פרנסה, פרנסה, פרנסה. בוא ישראל, פרנסה. בוא! תפרנס, לימודים בכבוד. מה זה לפרנס? זה להוציא, עזבו שיש מלא כאלה קבוצות שיש שם כפירה, ועם מורים שיש שם כפירה, עזבו את כל הבלגן שאני שומע רבותיי, זה דברים פשוטים וידועים. אתה לוקח אברך כולל, זה כמו שהייתי מצפר שאני ראיתי פעם הודעה. אברך, יום שלם, מצווה לך את הבית. אין מצווה לי את הבית, אני אברך יום שלם, כנראה בין הסדורים. אחרי חצי שעה, אחרי חצי שנה, כנראה מישהו יעיר לו, הוא רושם, אברך חצי יום, מצווה לך את הבית. אברך חצי שנה, אברך כולל ערב. עברה עוד חצי שנה, אברך דף ימי. אני לא עקבתי אחרי מודעות מן הסתם עכשיו, מחבל חמאסניק יצבא לך את הבית. תראה לה אני אבטרת פלאים אין מנחם לה. יוצאים לעבוד, מה זה? זה כמו שאבא שלך עובד, האבות שלכם שעובדים, זה בסדר. זה לא, היום לעבוד זה הכל, היום אנשים, הוא עובד מפעל של פלסטיק, הוא חייב וואטסאפ. הוא שומר על גינה, הוא חייב וואטסאפ. להשגיח שהטוקי והדוכיפת לא יריבו מכות ביניהם. יש סכסוך רציני בגדה. חייב וואטסאפ. נהג הסעות, חייב וואטסאפ. כן, שליחויות, וואטסאפ, הכל וואטסאפ. ומה זה וואטסאפ? זה גיהנום מלא אדמות, מה זה וואטסאפ? זה שם ישמור, אומר דוד. חיפשתי את המילה, עמדתי על הראשון. אולי אומר את זה, איך היינו מסתדרים פה עכשיו בכתב. בואי אני מסיים את דבריי. לא, דוד, שנייה. אני איתך כמה דקות, אחרי הקדיש. תקשיבו אותם רבי ישראל, היסוד פה שלומדים היום, תהיה גאה במה שאתה בטופ, אל תנסה להילחם עם אף אחד. תהיה גאה, אדם שהוא לומד תורה הוא מעל כולם, התורה היא מעל כולם, אדם שהולך בדרך התורה הוא מעל כולם.
ואל תתייחס לריקושטים. אנשים טובים בים של טומאה. מי הוגה דעות? מי שיש לו סמארטפון יכול להגיד דעה, יש לו בכלל דעה ניטרלית, המוח שלו נטמע מכל הקבוצות שהוא נמצא בהם. הבן אדם כל 10 דקות בממוצע מקבל מאגר של שטויות, הוא מדבר שתי שפות, עברית ושטויות. ממוצע, רק שטויות, שב איתו בשבת. איזה צחוקים, איזה דבר, תגיד מהתורה, שלחו בקבוצה, שם פרשה, פרשת חוקת. שגאונות. הייתי בטוח נוח. חבורת בטטות. רבותיי, קידוש השם זה אדם שיושב ולומד. קידוש השם זה אדם שעובד כמו אבא שלכם או משהו כזה. ונפטר ספר צדיק, נרי הספר, הכרתם אותו? נרי יצחקוב, יהודי מתוק מדבש. יצחקוב שהוא יכל להיות מיליארדר, הוא היה מקצוען. והיה בחול, והביא אותו לקיבוץ, אני הלכתי לבקר אותו, בן אדם חצי מטר, הוא אומר לי, אני מודה להשם יתברך, שיצאתי מהקיבוץ הזה, מודה להשם יתברך, חזר בתשובה שלמה, נכנס לגמרא, קשה לו, נלחם על הגמרא, הוא היה עובד במספרה כמעט 4 שעות ביום, זהו, היה מתחיל את הבוקר, לומד עד אחד, רץ למספרה עם איזה סנדוויץ', 3-4 שעות מספר, חוזר, היה לו כל ערב חרוצים, עוד 3 שעות, כל המתורה, הבן שלו בכיתה ו' אומר למלמד שנמצא אצלי בבניין, אמר, אבא שלי, ילד קטן, אמר, כל דקה נצא לתורה. זה קידוש השם. שספר, הבן אדם נבחן ברבנות ויודע דברים, זה קידוש השם שהיו מלא רבנים, מלא בני תורה בהלוויה שלו. זה נקרא קידוש השם. שבן אדם חצי מת ואומר, אם זה השם רוצה ככה, זה השם רוצה, זה הכל השם יתברך, זה הקידוש השם! מי שמחובר להשם זה קידוש השם. מי שהלך לשמוע עוד פעם, לא הבחור שכזה מתוק מדבש, אמרתי לכם, בטעות לקחו אותו. אבל מי שהלך לצבא זה קידוש השם, זה מסכן. אדם בחור ישיבה שהלך לצבא, כן? חילונים שילכו לצבא. בחור ישיבה שהלך לצבא, זה מסכן. זה קידוש השם, תגיד לי מה קרה לנו? תגיד לי מה קרה לנו? מה, איך בכלל זה עולה בשיח בכלל? איך בכלל מתלהבים מזה בכלל? הייתי בהלם שבכלל אמרו לי את זה. תקשיבו טוב רבי ישראל, זה היסוד. אתה יודע מה להעריך? הערכה הכי גדולה זה התורה, זהו. זהו, שבאו פעם לארבעה עובר, היה מבצע צבאי. הוא אמר, בוא נעשה אברך נגד חייל, כמו אצל דוד המלך. אמר, סליחה. אצל דוד המלך מי שיצא להילחם זה אברכים, הגמרא במסכת מלאכות מ"ג, לא מדברים בין תפילישת שש ראש. הוא אומר, אנחנו מתפעלים על החיילים, כמו שאמרתי. שלא אתה יודע, לא תראה. הוא אמר, מתפעלים עליהם, שיהיו בריאים, הם שומרים, עושים עבודת קודש, הם שומרים. אבל אברך מול חייל, זה כמו לקנות מסטיק $1,000,000. מסטיק. אתה קונה את כל החנות עם המוכר, כולל שתי סודנים מתנה. ועדיין המשל לא דומה לנמשל, ועל זה נאמר נמשל כבהמות נדמו. מי שיחשוב שיש בזה אפילו משל ונמשל, הוא בהמה לחשוב, כי אין ערך לתורה, אין ערך לתורה. אין ערך! תתלהב עם בחור שנהנה מהשיחה של המשגיח, תתלהב עם בחור שקם בזמן, תתלהב עם בחור שיש לו שאיפות, לא עם בחור שאומר כן, משגיח לא יהיה השבוע, אני חותך, כן, ברוך השם, שילך, שישאר בחול, ככה. נמצא בישיבה בשביל מטיול לטיול. כל המטרקציות אני מחפש. מי ייקח אותו לבריכה, מי ייקח אותו לים, מי ייקח אותו לארטיקים. תשאף, זהו, נסיימתי. בואי, תקשיב עכשיו את כל הדרוצים. זאת חוקת התורה, מה יש באפר פרה? אמר,